שלום ילדים, היום נדון במקרה נוסף שמביאה הגמרא במסכת בבא מציעא, דף כ"ד. הסיפור הוא כזה, איש אחד עמד על שפת הים, הביט אל האופק הרחוק ואל הגלים הגבוהים. פתאום אסי, אנחנו באמצע משהו חשוב פה. וגם אני באמצע לאכול במבה, גם זה דבר חשוב. באמצע לאכול את הבמבה שלי שקניתי במיטב כספי. חברים, אני אשמח מאוד לעזור לכם, אבל אפשר להמשיך? תמשיך. ובכן, ילדים, איש אחד עמד על שפת הים והביט אל האופק. טוב, עכשיו. נורא מרגש. כן, מרגש. כל הסיפורים מתחילים אותו דבר, טוביה. פולקה, אם אתה מומחה כזה גדול, אז בוא תספר אתה את הסיפור, בבקשה. אסי ואני עמדנו על שפת הים. הוצאתי שקית של במבה שקניתי במיטב כספי, ממוני, נפשי ורוחי, והתכוננתי לאכול. פתאום רוח חזקה העיפה את הבמבה שלי אל הים. אוי, במבה יקרה שלי! במבה! אני לא מאמין, גורלי אכזר עליי, זהו, אין במבה היום. אבל אסי לא היסס לרגע. פולקה, אני מציל לך את הבמבה! הוא קפץ אל המים הסוערים, נאבק בנחשולי ענק, והציל את הבמבה והחזיר אותה אל החוף. ובמקום להחזיר אותה אליי, הוא אכל אותה עד הבמבה האחרון. זה הבמבה האחרון. זה הבמב שלי. מה פתאום? אני הצלתי אותה מהמים. זאת הבמבה שלי. אתה יודע מה, לא מעניין אותי. אתה חייב לי במבה חדשה, לא אכפת לי. אני לא חייב לך כלום. האם אתה רוצה, היית צריך לקפוץ למים בעצמך. אני לא יודע לשחות. אז תלמד. תגידו ילדים, מי לדעתכם צודק? אסי או פולקה? אני צודק, זה ברור. במכולת, אז, מיטב הדין- כספי. הדין הוא שאסי צודק, והבמבה שהוא הוציא מהמים שייכת לו. יש! הסיבה היא שאדם שנפלו חפציו לים הגדול, מתייאש מהם. כלומר, ברגע שהבמבה של פולקה נפלה למים, פולקה כבר הבין שהיא לעולם לא תחזור אליו. לכן הבמבה כבר לא הייתה שלו. כשאסי קפץ למים, השחיין המהולל. אז הוא הוציא מהמים במבה שלא שייכת לאף אחד, ולכן היא שייכת לו. שכחת משהו, חביבי? מה? אמרת שאדם שנפלו חפציו לים הגדול מתייאש מהם, נכון? נכון. אני לא אדם, טוביה, אני תרנגול. ותרנגולים לעולם לא מתייאשים משום דבר, טוביה. תחזיר לי את הבמבה, אסי. טוב, נראה לי שנשאר פה אולי עוד איזה אחד או שניים. תארו לעצמכם שעמדתי על שפת הים, וגל גדול לקח ממני לא שקית במבה, אלא חבילה של שטרות כסף. וואה. איש אחד ששט על המים בסירה, גילה את חבילת השטרות. האם הוא חייב להחזיר לי? את התשובה תוכלו למצוא במסכת בבא מציעא, דף כ"ד. בהצלחה. ואת הכסף אני הולך למצוא במים. אבל זה היה דוגמה.